אנחנו חזרנו והיום אנחנו בפרק רביעי של אלכס ואילי, הפארם. אנחנו עכשיו הולכים לבנות פארם. אילי, לקחת זכוכיות, נצטרך זכוכיות, אילי? דוד שלי פה, הבית שלי. דקה. אז נבנה זכוכיות. אילי, תנמיך את הרעשים. מה? תנמיך את הרעשים. אני יודע, בסדר, זה פשוט דוד שלי פתח את החלום. מצטער מאוד על הרעשים שהיו, אבל הנה זה עבר. יאללה, אז אילי, עכשיו אנחנו מכינים זכוכיות לפארם. מאחוריך יש קריפר, יופי. בום, מתפוצץ. בוא נעשה את הפארם ליד הבית. דקה קודם כל. יש לי מלא סידס, מלא. בוא נראה מה מוכן לנו בתנור. אוכל, וואו, סטייקים, אני אשים אותם בתיבה. תראה, יש לי 50 סידס. טוב, כאלה נשים בתיבה. ותחמם גם עוף, תחממת? חיממתי עוף. הכל חיממתי. יאללה, זהו. דקה, תעשה מקום אחד, יופי. אני אשים פה סנד. אין קול, עכשיו אני מכין קול. רגע, שכחתי איך מכינים קול. אי אפשר. אפשר בטח, ברור שאפשר. אלכס, אל תעשה פדיחות, בבקשה. נראה לי שאפשר, אני לא כזה יודע. וואי, או שתשתמש בקרשים במקום זה. אפשר להשתמש בקרשים גם. זה לא נסוף, זה מה היה? בוא תראה. מה, החול מוכן? זכוכיות. מה, אתה מחמם עץ? כן, תראה, זה יוצר קול. שם קול, בוא תראה את הקול, בוא. דקה, אני יוצא לנו בינתיים פארם. לא, אני נתו בצד. אופסי, אין לנו גלס. חרב, בוא נשתמש זה בינתיים יכין לנו קול, בינתיים אני מעלה את הסוהר. למה לחרב? למה? תעלה את הענר. תראה איך אני גונב לו. או שאיך אני גונב לך? אל תיראה מה 20. אני בום. הנה קריפר, יאללה בוא נעור אותו שתינו. איפה אתה? 3 קריפרים. וגם יכול לחץ... אוי לא, מה שאני לא סובל. גם אני יכול לחץ ספיידר. קפצתי עליו, קפצתי. אני מנסה לקפוץ עליי. מה זה? צופים הוא על הראש שלי? תהרוג אותו. אילי, אני מת. אילי, יש לי להגים. אילי, אני 3 HP, אילי, תפתח את הדלת. מה אתה רוצה? ואם קריפר בא? אז כנס כבר. אני כבר פה. אם קריפר בא. אז אני נותן לך בעיטה לעין. עשית פחם? זה פחם עץ. יאללה, אני מכין עכשיו זה. איפה החול ששמת? יאללה, אני יוצא עליהם. איפה שמת חול? לא, יצאתי אליהם. שקט, החול אצלי. אבא, לא, למה למות? לא. מה אתה מביא אותם? עזרתי לך. בינתיים, זה לא החלק של נהנים, זה החלק של שורדים. יאללה. זהו, יאללה, נגמר הרעשים. יאללה. הופה, אני על קריפר, הופה. וואי, מה יש לי? תגידו לי מה יש לי, אני לא יודע מה יש לי. אני כל כך מלא בעצבים. רואים על 2 קפצו עליי. הוא דפק לעצמו בראש חץ. הוא סתום. יש פה אנשים סתומים. רגע, ואני בא לו מאחורה, לא שאני גיי. בוא ניכנס לבית. יש לך ספיידר עולה לנו על הגג. לא, אל תעלה.
לא חוקי. אלו, וסקלטון מרביץ לי מצד. בוא תכנס מהר. אני לוחץ את זה 700 פעמים על 4 וזה אחד הקשים. איפה אתה? אל תיגע. בואי, מה? חשבתי שאתה חייב עזרה. דקה, אני אצא לזומבי שיש. עכשיו אני חייב עזרה, בוא לכאן, בוא. דקה, אני בא. אני רץ. יא, פה. כן, קליפר, פוצץ, כן. קריפר. קריפר, תעזור. יש. זה לא כזה עזר. אני לב. זה עזר, תראה, תקעתי שם את הזה. תברח בלי שהוא ירביץ לך, תברח. מסתערים, חברים שלי. אני את חי. אני עוד מעט. מת. עוד מעט אני מת. מתתי. סתם. אבל... חכו. אני נמצאים בבית. אני עם לב אחד. לא מתתי, ייי. וואי, אם קריפר נכנס אני שובר לך את העין. יופי. וואי, יש לך מזל. אל תפתח את הדלת. תשים זומבי בא, הוא יכול לשבור את הדלת. אכפת לי. איפה הסנט? תשים אותם. יש פה משהו שהתחמם. תשים את הסנט. בסדר. הנה כאן. הנה, אתה רואה את צ'ארקול. כן. אתה רואה את צ'ארקול. כן. נו. אנחנו נצטרך אותו בשפעם. דקה. אני יוצא. אני לא בטוח שאני אחזור. אלכס, אני דואג לך. לא כל כך, אבל... אלכס! בוא נשיג ליסטן. אל תדפוק. אל תדפוק. זה אני מצלם סרטון. אוי לא, אתה מכיר את זה שאתה במים ופתאום סקלטון מתחיל זה, אתה לא מצליח להתקרב אליו. בוא, עכשיו אתה לא תצליח. אני נוקם בכל הסקלטון. שונא את הסקלטון שבא מהרה, שבא מה? יש לנו קוקי צ'ין. כמה יש לנו? קיצ'ן. יש לנו קוקי קיצ'ן 6 פעם, סטייק 24 ועוד סטייק אחר 23. למה פתחת את הדלת בדיוק? לא נסגרת, אני שובר אותה, היא לא נסגרת. מה? זה כבר ישבור אותה יותר מהר, זוז. מה? שים אותה. יופי, פרות. יש לי 9 גלס. אופס, לא התחלתי את הזה. לא קשור. תשים על 9 דקות. כמה אתה אומר שעבר? 6 דקות. אני שם את הפארם על 5. יש לי 54 סידס, צריך? אני שם את הפארם על 4, סבבה? אבל יש לי 54 סידס, מה אתה צריך? למה על 4? לא, כי אני בונה פארם. תסתכל. נו, למה על 4? לא, 4 גובה ו1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ו8 זה, 8 אורך. אז יהיה לנו מלא. דקה, ורוחב נעשה 4 גם. כמה יש לנו בינתיים סנד? עוד 6. שלי. אני צריך עוד צ'ארקול, אני הולך לחצוב כמה עצים. בסדר. אני הולך בינתיים להמשיך את הפארם. את המקום של הפארם. אלו חברים, אם אתם שומעים אותי עכשיו, אני רציתי להגיד לכם שאתם ממש דברים טובים, סתם, אבל תעשו באמת לייק וסאב. תודה. ואם על הסרטון הזה אנחנו לא נצטרך לבנות את כל הפארם, אנחנו נמשיך עוד סרטון של פארם. מה אלכס, אנחנו עושים 2 ביום, לא? אז נמשיך מחר. ביום. נמשיך אנחנו לא שומרים שבת כמו שאתם רואים. לא שאנחנו לא מאמינים באלוהים, אבל עדיין לא נכנס שבת, אילי. בסדר, אבל אתה שומר שבת?
לא. אני גם לא, אבל אני מאמין באלוהים, כאילו... כן, כאילו אנחנו חילונים. דתיים. לא צריך עצים, נכון יופי? יאללה, אנחנו בינתיים... וואי. זה נשאר עוד סרטון אליי. כמו שאתם רואים, אני לא יודע על כמה זה אנחנו. אני לא רואה... אנחנו עכשיו עבר 2 דקות, אבל עבר מקודם. עבר כבר איזה 6 דקות מאז, נכון? 8 דקות עכשיו עבר, נכון? כן, כן, כן. אז עכשיו יש לנו עוד... 5 דקות. נעשה את הסרטון עוד 5 דקות. מה קשור, נראה לך? בסדר, עוד 5 דקות. לא, עוד 4 דקות. כן. יאללה. מצטערים אם הסרטון יצא בלאגים כי יש גשם. כן. וואי. What the fuck? אוי, זה הפרנו נפל. אתה רואה למה אתה מגדל ליד הבית? מה, אתה טמבל? לא רציתי לעשות פה, לא חשבתי שאנחנו נעשה פה פארם. אז תשבור גם את זה, איפה שבאת. עכשיו מה עם זה למעלה? מה? איך נעלה אליהם? זה יעלם וואלה. בסוף. או שנקפוץ. זה ייעלם. כן, כי זה יעלם. זוז. אני יכול להשיג עוד סנד. אני אעזור לך להשיג? כן, תשיג גם אותה. כי אנחנו צריכים איזה ככה חטא סטאק בשביל... או שחטי סטאק בשביל לבנות את זה. למה אתה צריך? מה אתה צריך? לבנות את הפארם, לבנות אותו מזכוכית. מה חשבת? מזכוכית זה הכי טוב לפארם. אפילו שיש כאלה שהם בונים רק את הלמעלה. אוי, סוס. יש לך ליטר? יופי, יש פה גם זה, רות, סיב ליטר. אני יודע איך זה, איך עושים, איך שרוכבים סוס. אני אביא לו גם, אם יש לי. יש לך תפוחים? זה יהיה הסוס שלנו, אילי. כמה יש לך ליטר? די, נו, יש לי 3, מה יש לך? תביא לי אותה. אם אתה רוצה שהסוס הזה יהיה שלנו, נבנה לו אורווה. שמה יהיה שלנו? מה? הסוס, תביא לי את הלדר. כן, אני חייב בדיוק עוד 3. יש לי 21 סנט, זה טוב? כן, מאוד. תביא לי את הלדר. נו בוא, כבר אל תחפור. אני לידך. יופי. אני שככה בונים. שאם לא, הסרטון הבא אנחנו ננסה למצוא לנו 2 סוסים. יש לנו עוד דקה וחצי לסרטון. איך בונים מוקף? אתה יודע איך בונים מוקף, אילי? וואי, זה לדעתה, וואי. לא, אני שואל, אתה יודע. אתה אומר לי שיש לנו בול, אני לא יודע. אני אומר לך, אני לא מתעסק בסוסים. בסדר. תביא את הסנד שיש לך אחרי זה. יש לי 57. יאללה, תשים אותם. איפה הצ'רקול? נגמר. איפה הוא? אבל איפה לקחת אותו? לא לקחתי אותו. 16, הוא 16. רוצה להכין לנו חליפות בשווה? למה איזה חליפות יש לנו? 8, אנחנו יכולים להכין נעליים וראש וקסדה לכל אחד. תן לי, אני אכין חולצה. אתה תכין בשבילך חולצה? תביא. כך. כמה? 8 אתה חייב? מה נראה לך שאנחנו מכינים את זה מאיירון? אז אנחנו צריכים את האיירון. נו, נשתמש אחרי זה סיכות. יאללה פה, אחרי זה אני אצא עוד. יאללה. אני מכין לי כובע ונעליים. בדיוק, זה צ'סט פלייט. צ'סט פלייט זה כמו כובע ונעליים. יש לי 3 עכשיו. 3, וואי, לא מספיק לי.
אני חייב עוד איזה, עוד איירון אחד. עוד בסדר. איירון אחד. אני שם בתיבה את זה, את הקסדה. הנה, יש פה עוד איירון. לא, שמתי אותם. את זה. ללכת זו. יאללה, אנחנו נגמור את הסרטון. כן, ואנחנו נמשיך את הפעם בסרטון.